אני אומר לכם, הקיצון הזה, כמו הלוקר שרץ בשירותים, לתפוס אותנו אל חם. אחרי זה התחיל להתפרע, לפוק על הקירות, ללקק אסלות. אני אומר לכם, המערכת בשטות. צריך לנצל את זה. בוא נמח לוחה על שמשה של האוטו. לך איתה על מי בג'ונגל, יא גסה. בא לי רעיון גדול. בוא נשרוף לנו את הבית ספר. נעשה משהו כבד שיחות השם של המקום הזה בהיסטוריה של המדינה. ותשמע מה אני אומר לך. מהמקום הזה תתחיל המהפכה.